תזכירי לי, דליה? בתיה. את שחקנית טובה. אני עדיין שחקנית טובה. ‫שאלה אחרי 10 שנים, מרגש, לא? ‫דעתי, הכול בסדר שם? ‫כמה פעמים ביקשתי ממך ‫להזמין לי סטלטות? ‫19 עמודים? ‫את רוצה להפסיק את הטיפולים ‫בגלל 19 עמודים? ‫אתה מדבר על תפקיד משנה? ‫כל החיים שלך אתה משחק ‫רק תפקיד משנה, ‫וגם זה לא מי יודע מה. אנחנו נעבור את זה בדיוק כמו שאמרנו זה בפעם הקודמת. ונקרא לך אותך? אולי תישאר אתה איתי.